אני לא נהגתי. אתה שם מחדיאב? אני שם מחדיאב, אני לא נהגתי. תעודת זו שלך, 2-0. אני לא נהגתי, כן, זה תעודת שלי, תעודת שלי, אבל אני לא נהג, אני לא נוהג. מצאתם אותי ברחוב. 2-0, 2-0, 7-1, 5-7. מצאתם אותי, עד מה אתה מצלם? מה אתה מצלם? תוריד, מה אתה מצלם? אתם קופצים עליי כולם, מה יש לכם? מה יש לכם? תרביץ, תן לי, תרביץ. תרביץ. תן, תעיזה.